ינואר 2010. שדיה יקרה, מה שלומך? מה שלום מחמוד ובאסם? מאוד אהבתי שסיפרת לי על המשחקים שלהם. אני ממש יכול לדמיין אותם רצים עם הכדור ומתלהבים בכל פעם שהם עושים גול. אתמול יצאתי מהבידוד. ידעתי שיגיע גם זמני להיות שם, ולמזלי ביליתי שם רק שבוע. אספר לך כי ביקש שאשתף אותך בכל, אבל אני מזכיר לך לא לספר לאמא. אני לא רוצה להכביד עליה. התא של הבידוד הוא קטן מאוד, 2 מטר אורך ומטר ומשהו רוחב. אין שם שירותים או מים או חלונות, זה חדר אטום. פעם אחת ביום מוצאים לשירותים ולהתקלח. יש בקבוקים ריקים להשתין בתוכם. חוץ מהבקבוקים והמיטה אין שם כלום. לא ספרים, לא טלוויזיה, לא כלום. מרובה בטון. כן, יש קוראן. ברגעים הראשונים הרגשתי בוואקום. כאילו הקירות נכנסים לי לנשמה. הכל נראה עוין וקר. לא ידעתי אפילו את הכיוונים, איפה מערב, איפה מזרח, והשקט. הרגשתי סחרחורת. לא יכולתי לעמוד. פתאום רציתי לבכות. רצון כזה פרימיטיבי ופשוט. אבל במקום לעשות את זה, עצרתי את הדמעות שלי בכל הכוח. בידיים שלי עצרתי אותן. את מבינה? אפילו כאן, כשאני רחוק ולבד, לא עשתי לעשות דבר כזה. וגם אם הייתי בוכה, מי היה מנחם אותי? הייתי ממשיך לבכות עד שהייתי טובע בתוך הדמעות שלי. את זוכרת שהייתי קטן, הייתי בוכה רק מול אמא. אמא לא הייתה סובלת שני דברים, את העובדה שאבא מת ואת הדמעות שלי. לכן הייתי סוחט אותה. כשהייתי מתחיל לבכות, היא הייתה רצה אליי, מחבקת ומנשקת אותי ונותנת לי כל מה שאני רוצה. אני לא זוכר מתי הפסקתי לבכות. אף אחד לא יכול לזכור מתי הפסיק לעשות משהו. הדברים האלה קורים פתאום ונעלמים מהזיכרון. הרגשתי שאני מתבייש בדמעות שלי והפסקתי לסחוט את אמא. ואמא התגעתה והייתה אומרת איזה גבר חזק ויפה נהיית. מאז הפכתי לגבר והתחלתי להתנהג כמו גבר והתחילה להתנהג כמו ילדה. כאילו החלפנו מקומות. היא התחילה לסחוט אותי בדמעות שלה. מאז למדתי שהדמעות מתבזבזות אם אין לנו מישהו שנפקה מולו. הדמעות הן טקס קולקטיבי ואיבר סודי בגוף האדם. איבר שאנחנו לא חושפים אלא מול אנשים שאנחנו אוהבים. אני לא בוכה שדי אהובה. אני כבר מחוץ לצינוק עם החבר'ה פה בתא וכולם שולחים לך דרישת שלום. בגלל הרגעים האלה שבהם אני נחלש, אני מתחזק אחר כך יותר. זה מה שיש לנו, חסינות נפשית. אוהב אותך ומתגעגע.